בוקר טוב לכולם, 7 ימים לפתיחה של הסנטר, חברים, הנה העדכונים. אתמול שתפו בסנפלינג את הבניין, ככה שעכשיו כל החלונות נקים לא רק מבפנים, גם מבחוץ, וסוד קטן, גם אני פעם הייתי מנקה בניינים בסנפלינג כשהייתי בן 17. מעבר לזה ניקו את החניונים, הביאו מכונית, מי שלא ראה בעמוד הפרטי שלי, אפילו ביקשתי סיבוב, כי כל כלי מוטורי אני חייב לעשות עליו סיבוב. מעבר לזה, יאיר, עורך דין יאיר זהבי והשותף שלו משה, היו בקומה 3 בלס וגאס, ואחרי שהם ראו את החדר שבו אני יושב בקומה 5, אמרו לי, צא מהחדר ומהר, ולקחו את החדר בקומה 5, מה שבעצם אומר שהתפנה לנו חדר מאוד מאוד מיוחד, שנתפס כבר בהתחלה, החדרים הקטנים היפים בקומה 3, אז פתאום נהיה לנו חדר פנוי אחד בקומה 3, מי שרוצה אותו שידבר איתי. מעבר לזה, אתמול הספקנו לעשות נטוורקינג במעלית, כן? עלו נדים מקומה 3 או 4 עם תומר לוי מחברת פרופיס מקומה 5, ובעודם במעלית חוזרים איתי ביחד מהצהריים, כבר הספיקו להחליף טלפונים ומצאו עבודה לעשות. זה מדהים, כי כל מי שנפגש בבניין ולו לדקה, אתה שם שני בעלי עסקים ביחד ומיד מוצאים מה לעשות אחד עם השני. מעבר לזה, סיימו אתמול את קומה טקסס שפשוט נראית מדהים. התלבשתי במיוחד עם משבצות בשביל לחגוג את קומה טקסס. אני מקווה שאתם אוהבים את המראה הטקסני שלי. סיימו שני חדרי ישיבות, חדר הספרייה וחדר ההשכלה, ואתם מוזמנים לראות אותם. פשוט יצא פגז, או שתרשמו לי למטה בתגובות מה בא לכם לראות, צילמתי הכל, אני אעלה את התמונה. אז יאללה, מי שרוצה לראות אותי כמו בכל יום, אני אהיה שם היום עד השעה 8 בערב. אוהב אתכם, נתראה בפתיחה בראשון לחמישי. ביי ביי.